טוב, יכול להתחיל. זאב היקר, בהגיעך לגיל 60, מאיה ואני רוצים לברך אותך. זה נשמע, זה לא ברכה אלקטרונית, תעשה חופשי כזה. תן, איחול לחבר כאילו. אוקיי. זאביק, וואלה, אתה כבר בן 60. אני לא מאמין, קשה לי להאמין. אבל אני אומר לך, זה הגיל הכי טוב, זה הגיל שממנו אפשר להתחיל, אין לך שום מחויבויות. ילדים נשואים כבר, יש נכדים, אתה יכול לעשות מה בראש שלך. נסענו לקירגיסטן ביחד, זה רק דוגמה, אפשר לעשות עוד מיליון ואחד דברים. לא חייב לעשות איתי. שנייה, מה עם מה? אתה יכול שנייה לרדת לעזור לי? היי מאיר, מה נשמע? תגיד לי, שמעת משהו על הישיבת הקמה? החלטנו להוריד את זה ממך. החליטו להעביר את זה לנוער. מי קיבל את ההחלטה הטיפשית הזאת? גול הזה כבר חמור גדול, כשאני מרים אותו. הוא כבר לא נכנס במיטה שלו, עכשיו אנחנו צריכים לקנות לו מיטה חדשה באיקאה. למה לקנות? אני יכול לעשות. לא צריך, אבא. אני רוצה לחתוך שתעזור לי פה במשהו. זה דחוף לעכשיו? שום דבר לא דחוף, אבל אם אתה יכול, בוא שנייה. עזוב את הטלפון עכשיו, אורן. ממי, מה קורה? לא קורה כלום. סתום לפני שאתה פתוב ואין שתי סתירות. דבר איתי. חבל לי שאתה לא משתף אותי, ברור לי שעובר עליך משהו. אולי ניסה לאן שם. לאן? אולי איזה מקום רחוק באפריקה שמגלעים כולם. שי רוני ואדמיקו, הדס צחי והילדים, אבל החברה שלו, קח איזה בן, ניסה, פשוט